אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה, בבקשה. שלום לכם. בימים האחרונים הנחיתי לתגבר את כוחות הביטחון בהר הבית ובעיר העתיקה, זאת כדי למנוע פיגועים והפרות סדר וגם לפעול בתקיפות נגד פורעי חוק. לצורך ביצוע המשימה אנחנו העמדנו לרשות המשטרה תגבור משמעותי של פלוגות מג"ב ככל שידרש. הנחיתי להעביר למשטרה, והקבינט גם אישר זאת, תקציב של עד 100 מיליון שקל לצורך פיתוח והצטיידות טכנולוגית על מנת לייצר פתרונות של אבטחה שיגבירו את הביטחון. אלה היו שבועיים עמוסים לכוחות הביטחון שלנו, שנמצאים בכוננות מתמדת לקראת אתגרים גדולים נוספים גם בימים אלה. אני מבקש להודות בשם כל אזרחי ישראל למפקדים ולחיילים שלנו, לשוטרים ולאנשי השב"כ, שפועלים יום ולילה כדי להגן על כולנו. אני מעריך מאוד את עבודתם ואת המסירות העמוקה שלהם לביטחון ישראל. אני קשוב לרגשות הציבור. אני מבין את התחושות. אני יודע שההחלטה שקיבלנו איננה החלטה קלה. ועם זאת, כראש ממשלת ישראל, כמי שנושא על כתפיו את האחריות לביטחון ישראל, עלי לקבל את ההחלטות בקור רוח ובשיקול דעת. אני עושה זאת מתוך ראייה של המפה כולה, ראייה רחבה של האתגרים והאיומים שעומדים לפנינו, שחלקם אינם ידועים לציבור, ושמטבע הדברים אינני יכול לפרטם. אני מבין את תחושות הציבור, ואני מבין גם מהי חובתה של מנהיגות, של מי שיושב בכיסא הזה ונושא על כתפיו את האחריות העליונה לביטחון ישראל. וכך אני פועל. אני אומר לאויבינו בכל החזיתות, צה"ל, השב"כ ומשטרת ישראל ערוכים לפעול בכל העוצמה נגד כל מי שינסה לפגוע באזרחינו, בחיילינו ובשוטרינו. כך פעלנו וכך נפעל. תודה לכם. אני רוצה לברך את השחיין שלנו, יונתן קופלב, שעלה לאליפות העולם, גמר אליפות העולם, במסרי 50 מטר גב. הערב הוא התמודד בגמר, וכולנו נאחל לו הצלחה. בבודפסט.